כמעט יממה עברה מאז יחסו בלבנון ובסוריה לתקיפה ישראלית של מחסן נשק באזור התעשייה חסייה, הדרומי לעיר החומס בסוריה, ובישראל ממשיכים לשמור על עמימות באשר לדיווחים. אמש ביצעו כלי טייס של חיל האוויר על פי פרסומים זרים, תקיפה משמעותית על מחסן שמשמש את סוריה ואת איראן לצורך פרויקטים משותפים, ככל הנראה פרויקטים צבאיים ומצבור של טילים שהיו מיועדים לחיזבאללה. איראן מרבה לאחוז בשטחים רבים באזור התעשייה המדובר, ויש לה לא מעט מפעלים ושלוחות שם בדרך לביסוס עוצמתי בקרבת הגבול לישראל. על פי הדיווחים, חיל האוויר תקף 4 פעמים בחומס, ואותם כלי תקשורת טענו כי גם הפעם צבא אסד שיגר טילי נ"מ לעבר כלי הטייס. בישראל אין דיווחים על כך שמטוסים אכן הותקפו. בערוצי תקשורת ברוסיה צוין כי המחסן היה שייך לחיזבאללה. המדיניות שלנו ברורה. מי שמנסה לפגוע בנו, אנחנו פוגעים בו. אנחנו נמשיך לפעול במרחב ככל שדרוש כדי להגן על ביטחון ישראל. לצד המתיחות בצפון ברצועת עזה ממשיכים לחפש אחר גופות 5 חופרים מתוך המנהרות. היום העביר חמאס בקשה על הצלב האדום לדרוש מישראל להיכנס לשטח המנהרה בצד הישראלי לצורך חיפוש 5 גופות שנגברו תחת ההריסות. בצהל ממשיכים לשמור על הכוננות הגבוהה, כשבצל האירועים בצפון והדריכות בדרום, הלילה הזעקה בגוש דן. בצהל עוד בודקים מדוע הופעלו הצופרים באמצע הלילה בלב ישראל, ומה גרם להזעקת השווא.